מה באמת? את עדיין ישנה? יאללה, קומי, למה את מחכה? אנחנו מאחרות. לא בא לי לקום. מה רוצה? נו, באמת. קומי, די, אל תהיה ילדה. זה שאני לא רוצה לקום עושה אותי ילדה, זה לא עושה אותי ילדה, זה עושה אותי עייפה. תראי מה השעה. אנחנו נאחר. מה? ישיבה ולא קראתם לי? טוב שבאת. אז מה? לא קמים היום? מה? מה בא לך לעשות? בא לי להישאר במיטה כל היום. נו. פשוט כזה חמים ונעים פה, ובחוץ קריר ולא כיף. באמת, בואו תיכנסו איתי למיטה, ממש כיף פה, יש מקום, יש הכול. שלא תחשבי על זה אפילו. זה נשמע מפתה, מה אני אגיד לך? את לא, את לא עושה את זה, אנחנו נאחר, מה את לא מבינה? יואו, אני אעשה לך מקום. פשוט שתי ילדות קטנות, אין לי מה להגיד לכם. איפה טיפת אחריות? שיבי באמת נעים פה, את צודקת. נו בואי. חצי שעה ואז נקום. יאללה. כבר איחרנו, זה לא משנה כבר. נו בואי. די. בואי נעשה לך מקום, בואי. בואי נעשה לך מקום, בואי. בואי. נו. בואי, כנסי. יופי. פעם אחרונה שאתם עושות את זה. באמת, אנחנו לא יכולים כל פעם לא ללכת. לגמרי. לילה טוב. לילה... אני אשים שעון. אין מה לעשות. לילה טוב, חמודות. לילה טוב. לילה טוב.